אנחנו כאן עם רעיון מיוחד ובלעדי עם שר האוצר משה כחלון, שיסביר ויענה בפעם הראשונה בעקבות הסערה שפרצה על רקע עליית המחירים במשק. מורן אזולאי, כתבתנו הפוליטית, בוקר טוב. בוקר טוב. שר האוצר משה כחלון, בוקר טוב גם לך, בוקר אדוני. בוקר טוב. טוב, בוקר מה טוב. שנקרא שבועיים המדינה סוערת, שתקת, ועכשיו אנחנו אומרים לך, הנה הבמה שלך, לתת התייחסות ראשונה, בפעם הראשונה, מה עמדתך לגבי כל עליית המחירים הזו, גם בחשמל וגם במוצרי המזון. ואגב, אולי גם לחדד, כי יש ירידה בדיור. ירידה בדיור לראשונה מאז 2007, 1.8, אבל ישראל מתייקרת, איך שאתה לא מסתכל על זה. אז ראשית, זה נכון, יש כרגע איזה ניסיון להעלות את המחירים, עדיין לא העלו את המחירים, מדברים על עליית המחירים. והדבר המרכזי הוא באמת מחירי החשמל. כל היתר אין שום הצדקה. לא שאוסם תעלה מחירים, לא קרה שום דבר, והם לא יכולים לבוא ולומר שאנחנו מעלים בגלל השכר מינימום. שכר מינימום זה שכר צודק. וזה שכר נכון. לגבי מחירי החשמל, גם מחירי החשמל, כמובן, זה רשות החשמל, זה לא אצלנו, אבל אנחנו לא עומדים בצד. אנחנו פועלים, אמרת שבועיים, נכון, זה פועלים כל הזמן מול רשות החשמל, מול דוקטור אסף אלת, שהוא הרי הממונה על התחום הזה. אנחנו מביאים לו נתונים נוספים שלא היו בפניו, וממש דיונים לתוך הלילה, ואין לי ספק שאנחנו נבלום את העלייה הדרמטית הגבוהה הזאת. אתה יכול להבטיח כרגע, לא ניסה להוצאה, שמחיר החשמל במדינת ישראל לא יעלה, או שיעלה אבל בצורה מתונה? תראה, מי שמחליט על מחירי החשמל זה רשות החשמל, ולכן הוא רגולטור עצמאי ואין לי שום כוונה להתערב לו בתפקיד. אני כשר האוצר, שבאמת בוער לי בנשמה ובוער לי בדם הנושא הזה של יוקר המחיה, ואני יודע, אתה מבין את המשמעות של יוקר המחיה, נאבק כדי להביא נתונים נוספים, לאתר מקורות נוספים כדי שהעלייה הזאת תיבלם. ועוד פעם, זה תלוי בו, אבל אני מאמין שבעקבות הנתונים החדשים שאנחנו נביא בפניו ביום, יומיים הקרובים, אנחנו נראה פה שינוי. השר כחלון, יש מספר, העלייה מדברת על בין 6-8%, בכמה תבלום? מדובר בין 6.5-8%, אנחנו לא נראה במקומות האלה, אני לא רוצה לקחת לו את התפקיד. אתם בימים הקרובים תראו כשאנחנו... אבל בכל זאת, תן לנו כיוון. תראה, זה לא הוגן. חצי ממה שעכשיו מדברים עליו, פחות. אני אומר, תוך שעות, 24-48 שעות, הציבור יקבל את הבשורה, ואני מאוד מקווה שנביא לו את הבשורה, שבאמת... כלומר, השבוע בשורה לאזרחי ישראל בעניין מחירי החשמל שמאיימים לעלות. אחרי דיון עם רשות החשמל, אני חייב להדגיש את זה. זה לא סמכות שר אוצר. אם זה סמכות שר אוצר, הייתי מוריד עכשיו ב10%. זה לא סמכות שלי. זה סמכות שלו. התפקיד שלי זה להיאבק ולהילחם ולהביא נתונים חדשים כדי לשכנע אותו שאפשר להסתפק בהרבה מאיפה פחות. מאיפה הכסף? אתה תשלם על זה? זאת אומרת, האוצר ישלם על הסבסוד הזה? לא, האוצר לא ישלם על הסבסוד הזה. זה מקורות נוספים שאנחנו רוצים להביא אותו בפניהם. אין לי שום כוונה לא להטיל מס, אין לי שום כוונה גם להעביר מכיס לכיס, זה דבר שהוא לא... השר כחלון, יכול להיות שהחטא הגדול שלכם הוא שלא התערבתם מספיק בכל עניין הסכמי הגז, כי בסופו של דבר מחיר גז גבוה גם גורר מחיר חשמל גבוה, וזה גלגל שמניע את עצמו. כל נושא הגז כמובן הוא לא בטיפולי, בגלל שאני מנוגד עניינים בעניין הזה. כן, אבל אתה בכל זאת שר אוצר שיכול להסביר לציבור, הבטיחו לו כמה, מורן, מאות מיליארדים שיזרמו לקופה והכל יהיה פנטסטי. אני מציע לך לפנות לאותו אדם שהבטיח, אני מוכן לעמוד בכל ההבטחות שלי. דיברתי על יוקר מחיה, אני נאבק, אני נלחם, אבל רק עוד דבר מאוד נתון, אני חושב שחשוב שהציבור ידע אותו. ב-2013, שר אוצר אחר, לבוש אפוד יפה, 9.26 אגורות למטר קוב מים, היום זה 6.54. בחשמל, 63 אגורות 70 לקילוואט חשמל, היום זה 55 אגורות. זאת אומרת, שמ-13 להיום, זה ירד בין 10-15%, ירדו המחירים. הדלק, עוד פעם, זה כמו רשות החשמל, הדלק זה לא בסמכותי, לא לעלות ולא להוריד. ירד כמעט ב-8%. זאת אומרת, רק הפער שהציבור חסך בדלק, זה מכסה את החשמל, את המים, את הארנונה. איך אתה מסביר את זה, אדוני שר האוצר? שלא רק רשות החשמל, אלא גם חברות ענקיות של חברות המזון, שאתה הבטחת לפרק, אגב, לפרק אותה, מה שנקרא... חלקם פירקנו, פתחנו מכסים. הכל מתחיל ונגמר בחשמל, הרי כשהחשמל מתייקר, אז הכל מתייקר. אז אני אומר עוד פעם, חשבתי שאתה שואל אותי איך הציבור לא יודע את זה. לא, כי הציבור חושב שזה מתייקר. איך יכול להיות מצב כזה שחברות, זה המצב שלהם מעלות מחירים בטרפת? עטילה, יש פה שני דברים. איפה שאנחנו יכולים לגעת, נגענו, פתחנו מכסים, אתה תקבל פה את הגבולות. אני כבר חודשים
מריצים אותי לבתי משפט, כי אני לא מוכן לעלות, לחתום על עליית מחירי החלב, וזה ידוע, ואני רץ לבגץ, וחוזרים ומחזרים אותי לבגץ, ונאבקים בי בכל הכוח. לכן, גם פה, אין שום הצדקה לעלות. היום יגיעו אליי כל המכסים, כל חברה שתעלה ללא הצדקה, אנחנו נפתח מכסים ונתן לה להתחרות באמת. כל המונופולים האלה פעם אחת סוף סוף ירגישו. כמו שעשינו עם תנובה, בינואר, אומרים, גם מורן, גם עתילה, בינואר המכסים הולכים לרדת ב-40% על גבינות לבנות, יהיו פה מחירים מדהימים. כמו שהיום מחירי גבינה צהובה הם כמעט 30% פחות, היבוא יותר זול מתנובה. זה מה שיהיה, ושיפסיקו לפקוט, להגיד לנו, אתם מייבאים, אתם מייבאים, אתם פוגעים בנו. אתם פוגעים בציבור. התפקיד שלנו זה להגן על 8 מיליון אנשים. ועם כל הכבוד, מי שירצה להרוויח, רווחים, ולא רוצה להשתמש במושגים. מה זה, תופסים טרמפ, מתנהגים בחזירות? אני אומר לך, אני אומר לך, אני מכיר את המספרים שלהם. היות וזה חברות פרטיות, אני לא יכול לחשוף, זה לא חברות ציבוריות, אבל אני מכיר, יש לי את המספרים שלהם. הם מרוויחים פי 2, פי 3, משהו מרוויחות חברות מזון בעולם. ומוצרים פה עולים פי 2, פי 3, ללא שום הצדקה. אז זו חזירות, אפשר להגיד את המילה חזירות, זה לא... אני, תראה, בכל זאת, אני שר ושר אוצר, ואני לא רוצה להשתמש במילים האלה. אבל אתה חותם על המילה שלי, אני אומר חזירות. אני חושב שהאנשים האלה מרוויחים הרבה מאוד כסף, ואין שום סיבה בעולם להשית את זה על הצרכנים. אוקיי, לא חזירות, חמדנות? אני אמרתי לך, אין שום סיבה. התיאבון צריך להיות מוגבל. ולכן, החברות האלה שמנסות לעלות מחירים, מטילה, ללא הצדקה, ואנחנו נאבק בהם ונלחם בהם, והם ירגישו אותנו בימים הקרובים. פעילי המחאה קוראים להחרים את אוסם. אתה משתתף בקריאה הזו? כלומר, מי שמעלה מחירים, אל תקנו ממנו. אני משתתף בקריאה של צרכנות נבונה. ואם צריך להחרים חברה שמעלה ללא צורך, התשובה היא כן. אנחנו, תראי, אני שר אוצר, ואני עושה הכל. לילות וימים, כמו שם, בדיור, ביוקר מחייה, בתוספות, מה שאני רק יכול. אבל אני צריך גם את הציבור איתי. אני עומד כרגע בין הציבור לבין החברות האלה, אבל אני צריך גם את הציבור איתי, ואם הציבור ישתף פעולה, הוא הרבה, הציבור הרבה יותר חזק מהממשלה, הציבור הרבה יותר חזק מהמנהיגים שלו, כי אם הציבור יגיד את דברו, אז יכול להשפיע עליהם הרבה יותר מה שאנחנו נעשה. אבל את החלק שלנו אנחנו עושים, לילות וימים, כדי להוריד מכסים, כדי לפתוח שווקים, כדי להוזיל מחירים, והצלחנו. השאלה אם צריך לחכות לעליית מחירים כדי להגביר את התחרות. למה מראש לא הלכתם כל הקופה בקטע הזה? קודם כל, המחיה זה... קודם כל, אני מודה לך על השאלה. 3.5 שנים, עם אורן, אנחנו רק מפחיתים מחירים ופותחים מכסים. כשאנחנו מדברים על נטו משפחה, מה זה נטו משפחה? זה צהרוני, שאוזלנו משמעותי. זה שכר מינימום, שאלינו משמעותית. זה קצבאות נכים. אומרים, לאיפה הלך הכסף? ודאי, חיסכון לכל ילד. כל הדברים האלה, אלה פעולות שגם צמצמנו בהם פערים, וגם אפשרנו למעמד הביניים והחלש לחיות טיפה יותר טוב. אף אחד לא יכול להגיד. היום השכר הממוצע על ה-12% ב3.5 שנים שלנו, ריאלית. אז איך אתה מסביר את זה, אדוני שר האוצר? אתה אדם חברתי. אי אפשר להתווכח על העניין הזה, הלב שלך במקום הנכון. איך דווקא במשמרת שלך, דווקא בשנה הזו, אתה חוטף מכל כיוון? אני אמרתי שוב, נושא שמחיר החשמל הוא הבעיה הדרמטית, ואנחנו מטפלים בה. גם מחיר הלחם, אגב, הוא הבעיה לא פחות דרמטית, כי בסופו של דבר, מי שנפגע זה האוכלוסיות החלשות ביותר. נכון, מחיר הלחם, השר אלי כהן הגיע איתם לסוג של הסדרה. לגבי החשמל, אני יושב על זה, לא עוזב את זה, יחד עם הצוות שלי במשרד, יחד עם שאול מרידור, יחד עם שי בעבד, החשב הכללי, כמו שאמרתי לך, יש מתקיימים דיונים מול רשות החשמל, נשכנע אותם שלא צריכים לעלות עלייה כזו דרמטית. ברגע שנגמור את עניין החשמל, כל היתר יימשך למטה. הזכרת קודם את האפודים, אחד האפודים, כן, שלבש שר האוצר לשעבר יאיר לפיד, אבל אתה חושב שזאת מחאה אותנטית? או כמו שטוענים במערכת הפוליטית, הכל פוליטי, מנווט ו... תראה, מי שמוביל אותה זה אנשים שאנחנו יודעים מי הם, וזה, עוד פעם, זה בסדר. יכול להיות שגם אני הייתי באופוזיציה, הייתי עושה אותו דבר. בוא צריכים להיות אגונים, אני לא צמחוני. אבל צריכים גם להגיד את האמת. צריכים להגיד את האמת. מה קורה במחירים היום ומה היה בתקופה שהם קיינו? צריכים להגיד את האמת, וזה הציבור לא יודע. הציבור לא יודע שבתקופה שלנו ירדו מחירי הגבינות, והציבור לא יודע שבתקופה שלנו ירדו מחירי הדגים והבשר. פתחתי מכסים גם בשוק הבשר וגם בשוק הדגים ובשווקים נוספים, בירקות המון פעולות ירד. אבל הראיה, יש לנו בסוף למס במדינת ישראל, שעובדים לפיו, אוהבים, לא אוהבים, עובדים לפיו. רק ביום שישי, כשהם בשעה 2 מפגינים, בשעה 2 מופיע למס, ירידה של 0.3 במחירי המזון, במדד יוקר המחייה. ירידה של 0.3 וירידה של 0.2 במחירי הדיור. אבל המחאה עוזרת, כי תראה, כולנו מדברים על המחירים האלה. ובסוף גם חברות המזון לא ממש סופרות את הממשלה, ואומרות, אנחנו מעלות מחירים. לא, עדיין לא, היום כבר מגיעים איתותים אחרים.
שהם קצת נרגעו, קצת הורידו את הרגל מהדוושה, הבינו, שוב, אני האחרון שיבוא בטענות למחאה זה אני. כל מי שכואב לו, שיצעק וזה בסדר. וזה אני אומר לכם, אני רואה את עצמי, כן, אבל תשמע, אני רואה את המחאה עוזרת לי, ולא לא פועלת נגדי. בסוף, גם המחאה וגם אני רוצים אותו דבר. אנחנו רוצים שאפשר יהיה לחיות פה, באמת ברווחה ובצורה אורגנית. שר האוצר, אתה אומר, אתה לא צמחוני, אבל גם אנחנו לא צמחוני. ואפשר לומר שהמחאה הזו כן ילחיצה אותך קצת, כי מיד רצת למנות את פרופסור זליכה לראש ועדה. אז בוא תדייק, תילה, פרופסור זליכה, הוועדה על פרופסור זליכה הוחלטה לפני חודשיים. ולמה הייתה חוות דעת מוכנה, שהיא לא הייתה, כמובן, אחר כך כתבו למה, אותה. למה? כי צפית את זה קורה? לא צפיתי, חשבתי שצריך לטפל בזה. לפני חודשיים פניתי לפרופסור זליכה ואמרתי לו, ירון, אני רוצה להקים ועדה, כי הדברים חייבים פה לראות אחרת, לא חשוב. ואז הוא הסכים, ואז הייתה חוות דעת כזאת. לכן, זה לא בעקבות המחאה, הפנייה לפרופסור זליכה הייתה לפני כחודשיים. ואף אחד לא חשב על המידע. אתה מתעקש עליו דרך אגב, למרות העובדה שהוא בניגוד עם... אני חושב שהאיש הזה הוא מהטובים שיש לנו בארץ, פרופסור מוכשר, אמיץ, נקי כפיים, הוא יכול לעמוד בראש הוועדה הזאת, אני אעשה הכל כדי שהוא יעמוד. יש ניגוד עניינים שם, לכן אני שואל... בסדר, זה נושא מה שואלת. זה אז עד הסוף, זה מה שאתה אומר? אין עד הסוף, האג'נדה שלי לא הולכת נגד מערכת בתי המשפט, האג'נדה שלי לכבד אותה. אבל כרגע אנחנו מנסים לפעול בדרכים נוספות מול המערכת המשפטית, כדי שהוא יוכל לכהן. אתה יודע, כל ועדה שתקים, ולא משנה מתי אם זה היום, מחר או לפני חודשיים, בסוף הוועדות האלה מורחות זמן, זה מה שהן עושות. זה ממש לא נכון. ואנחנו נמצאים בשנת בחירות. אז יכול להיות שהוועדה הזאת נועדה גם להעביר אותך בשקט את התקופה הזו, ולהגיד, הנה, יש ועדה שמחפשת את הפתרונות להוזיל עוד יותר את יוקר המחיר. עתילה, זה ממש לא נכון. כשקמנו את הוועדה לנכים, אמרו שרוצים לברוח, עובדה שנתנו 4.3 מיליארד לנכים, בזמן שאתם יודעים שכל שנה... ודאי, אומרים שזה לא מספיק, שזה טיפה בים. אין לי טענה, תראי, לגבי לא מספיק, מורן, זה תמיד נכון. זה תמיד נכון, אף פעם זה לא מספיק, וזה בסדר, גם פה אין לי טענה. אבל כל שנה הם קיבלו, אני הייתי שר רווחה, הם קיבלו 100-200 מיליון בשנה. אנחנו נתנו להם 4.3 מיליארד. במקום 200 מיליון, 4.3 מיליארד. אומרים עליך שאתה עושה הרבה כלכלת בחירות, שאתה מכיר עכשיו את התקופה הרגישה והנפיצה הזו, ואנחנו במדרון חלקלק. אני מפזר כספים, מוסיפים. נכון, אני הגעתי עם אג'נדה חברתית, היו פה המון עיוותים, ולבוא לומר שאני עושה היום כלכלת בחירות, זה פשוט שטות מוחלטת או בורות. משום שביום שנכנסתי לתפקיד, נכנסתי במאי 15, ביולי-אוגוסט כבר הפחתתי מכסים, הורדתי מיסים, כאג'נדה, הורדתי מיסים. אגב, כל ההורדת מכסים הזאת לא מכניסה אותנו לגירעון עוד יותר גדול? לא, זה מתוקצב. שבסוף זה ייפול עלינו מתי שהוא? לא, זה מגביר צריכה, ולכן אתה מקבל את זה במקום אחר. כלומר, כל מי שיש לו תחזיות קודרות מאוד לגבי מה שהוא הולך לקרות לקופת המדינה בזמן לא ארוך. אני רוצה לומר לך שאני מכבד את כל הכלכלנים והעיתונאים במטעם עצמם, הכל בסדר. מה זה פייק? עד היום. ברור שזה פייק. כל דיבורי הזה זה פייק? אני אגיד לך למה זה פייק. אני אגיד לך למה זה פייק. זה פייק, אטילה, רק בגלל סיבה אחת. אף אחד לא מדבר איתי על היום. כולם מדברים על עוד שנה. לפני 3 שנים אמרו, הוא לא יעבור את 17. הוא לא יעבור את 18. עברנו את 17, עברנו את 18, עברנו את 16, סיימנו את 15. למה הם לא מתווכחים על היום? כי היום יש עובדות, אני מראה לכם נתונים, עם זה הם לא יכולים להתווכח. אז מה הם מתווכחים? על משהו שאין לנו נתונים. אז כל הכלכלנים והעיתונאים, שיש לי הרבה כבוד אליהם, אבל הם לא מבינים את החיים האמיתיים. הם לא מבינים שברגע שאת עוזרת לחלש, החלש גם קונה. החלש גם מפתח את המשק. הם רוצים מדינה חזקה ואנשים חלשים. אני לא רוצה את זה, אני רוצה כלכלה חזקה ואנשים חזקים. לכן זה בוער לי בנשמה, ולכן אני פה, ולכן אני אמשיך לעבוד מול החברות האלה, מול הטייקונים, ומי שנלחם פה בטייקונים במדינת ישראל, ואני אומר לך את זה בצניעות, ומי שפרץ את הדרך הזאת, ומי שהמציא את המילה רפורמה, או מישהו יסיים את המילה רפורמה, זה אני. מי שנאבק באנשים שספסרו פה בקרקעות, זה אני, ואפשר לאנשים לרכוש דירות במחירים סבירים. ומי שפרק כל שוק... עוד לא, חכה, חכה. 2% ירידה שנתי בשנה שעברה, זה שלך, אין מה להגיד. אתה ראשונה מאז 2007, צריך גם לומר. שלך, לחלוטין. זה יימשך הדבר הזה? ברור, ו-60,000 זכאי דיור למשתכן, שמקבלים פה דירות במאות של 200, 300, 400 ו-500 אלף שקל הנחה. זה לא נחשב. מישהו פה בנה להם דירה, ודיירי הדיור הציבורי, קדנציה הקודמת, בנו 6 דירות. 6 דירות בנו ועוד 100 בירה. אנחנו הגענו לאלפים, ומחרתיים אני הולך להעביר החלטה, בימים הקרובים, סליחה, להעביר החלטה, ש7% מקרקעות המדינה הלכו לדיור ציבורי, או חלק מהמחיר למשתכן. מישהו הזיז את זה פה פעם? מישהו נגע בזה פעם? מישהו הסתכל על האנשים האלה פעם? לכן זאת התוצאה. יש אנשים עם אג'נדה, אנטי-חברתית,
חזירית, שכואב להם שהחלש, תוקפים אותי על שכר מינימום. מה יותר יפה מלתת לבן אדם שיתפרנס בכבוד? למה רק הילדים שלהם יוכלו ללכת לאוניברסיטה? אבל כל זה אומרים עליך, אתה מכניס אותנו לאוברדרפט. אבל למה נכנע? הנה עובדה, השנה אין לנו אוברדרפט, אמרתי. גם אם הגירעון יזוז, זה בשברירי אחוזים. למה אתם מדברים את השנה? בוא נדבר על השנה. יש על המצח שלך, לקראת הבחירות, תמיד היה, אבל היום יותר מתמיד, יש מטרה על המצח שלך? מחפשים אותך? מה פתאום? טייקונים, בעלי, לא מטרה, חלילה פיזית. אלא סימנו אותך. התבטא הרבה אנשים. יש לנו, תראה. טבלנים, בונים, מי של אתה לא רוצה. יש קמפיינים אדירים עליי. זה בסדר גמור, כי אני פוגע באינטרסים של אנשים. כי מי לא רוצה לשנות את המצב בורן? זה שטוב לו. מי רוצה לשנות את המצב? זה שרע לו. ולכן כשאני משנה את המצב, אני פוגע באנשים שטוב להם, אבל טוב להם בשכבה מאוד מאוד דקה. הם מאוד חזקים. כל הקמפיינים שאת רואה היום, באמת, מתדלקים את כולם מכל כיוון. כל, בשבוע הכי קטן, פתאום נהיה סערה. פתאום זה עלה, והוא עלה, ופה, ראיתי גם ועד הבית עלה בגלל כחנון. ועד הבית עלה בגלל כחנון. הבינו, החליפו שם את השיש, הפורצלן, אז פתאום עלה בגלל... אנשים איבדו פה, התקשורת, חלק מהתקשורת איבדה פרופורציה, פשוט איבדה פרופורציה. יש פה קמפיין שמתודלק על ידי בעלי עניין. ואני מבודד את עניין מחיר החשמל. במחיר החשמל אז אנחנו... אז תן צפירת הרגעה לאזרחי ישראל, ותגיד להם, הכותרות הזועקות שאתם רואים עכשיו, על החשמל, על המים, על החברות המזון, לא כצעקתה. אני עובד על זה, אני שר אוצר, ואני עובד. אני לא עושה כותרות, אני עובד. שיהיו תוצאות, אני אגיע לכאן עם התוצאות. חשוב לי שאזרחי מדינת ישראל ידעו שאנחנו... תסלת לב שנשארת לבד, אגב. יכול להיות אגב שזה באמת מלכוד להיות שר אוצר בממשלתו של נתניהו, הרי כשהכל טוב ויהיה הישגים זה הוא עשה אותם, וכשיש כישלונות אז זה של שר האוצר, אני לא מתערב. לא, הוא נעלם, הוא טייד. אז אני אומר לכם... אתה מתגעגע למר נתניהו? זאת השאלה. אני אומר לכם שתפקיד שר האוצר תפקיד מצוין, ואני שמח שאני בשעה הזאת פה, ואני אומר לכם בצניעות, אף אחד לא עושה את הקרב הזה. אף אחד לא עושה את המלחמה הזאת, ואף אחד לא מוכן להקריב את עצמו של הציבור הזה. זה מה שאני שואל אותך, האם נטש אותך ראש הממשלה בקרב? דרך אגב, אני לא בן חסות של אף אחד, אני עצמאי, ואני לא צריך חסויות של אף אחד, אני יודע לעשות את זה לבד, עשיתי את זה לבד בסלולר, עשיתי את זה לבד בדיור, עשיתי את זה לבד ברפורמות גדולות וחזקות, אני אמשיך לעשות את זה לבד. הציבור, אני הכתובת של הציבור, אף אחד אחר לא, אני לוקח את האחריות מלאה על כל מה שקורה כאן במשק. אתה אומר לבד שלא ידחפו לי לקרדיט. אני אומר לך, עזוב, עטילה, זה גם חשוב, זה גם דיון פוליטי פה. עטילה, יכול להיות גם כן רעיון אחד בלי ציניות. אין דבר כזה. הנושא הוא כבד. כשאני שומע אותך אומר עכשיו, אז זה שלי וזה שלי וזה שלי וזה שלי ועשיתי לבד, אני רואה את הטמפרטורה בבלפור 3 עולה. זה מה שאני רואה כרגע בעניין. גם עכשיו שאני יושב יחד עם הצוות שלי, גם ישי בבד ושאול מרידור, כמו שאמרת לך, והחשב הכללי רוני חזקיהו, ועובדים לילות וימים כדי לתת מענה, זה אנחנו. ואם חס וחלילה תהיה בעיה, אני לוקח אותה על עצמי. ואני היחידי במדינת ישראל, ב-70 שנה, שנות קיומה, שאמרתי בתור שר, שאם אני לא אתן מענה למשבר הדיור, לזוגות הצעירים, לדיור למשתכן, אני לא אעמיד עצמי לבחירה. לא ראיתי שר אחד שמדד את עצמו, שר אחד שאמר, או ראש ממשלה, שאמר, אם אני לא מצליח בזה, אני הולך הביתה. אגב, יש לך מזל עכשיו, עם 2% ילידי הזה, אתה יכול להתמודד בבחירות. אין לי מזל, יש פה... אתה יכול להתמודד. אבל רגע, אם אני קשישה עכשיו... אני לא חי על מזל, אני לא חי על מזל, אני חי על תוכניות עבודה. נכון, ואפרופו תוכנית עבודה, אם אני קשישה עכשיו בישראל, ורואה עכשיו את הרעיון הזה של שר האוצר, משה כחלון, אני יכולה לנשום לרווחה ולא להיות בלחץ ובחרדה, שהחורף הזה אני אקרה? התשובה היא שהיא יכולה לדעת ששר האוצר דואג לה ורואה בה כאימא שלו, וצריכים לטפל בה ולוודא שהיא תוכל לחמם את הבית בחורף ולדליק דוד וכל מה שדרוש. בוא נדבר רגע על מצבה הנפיץ של הקואליציה הזו, קואליציית ה-61, זה רעיון שאתה לא מאמין בו הרי, אז למה זה ממשיך להתקיים? תראה, אני לא מאמין בו, ואני אומר לכם שאני לא, עדיין אני לא מאמין שהוא יחזיק. אבל שוב, מעמדה אישית, מהבנה פוליטית, כי אני רואה מה קורה בימי שני ובימי רביעי. יש איזה עניין כרגע להחזיק את הממשלה עוד שבוע, למה, עוד למה? שבוע. אני חושב שזה סתם סוג של הישרדות, אבל אני לא חושב שזה נכון שמפלגת כולנו היום תקום ותפרק את הממשלה. זה לא מהלך פוליטי נכון, לכן אנחנו לא עושים אותו. אבל המדינה היא לפני מפלגת כולנו. וחבריי בסיעה, שהתפקוד של הכלכלה או התפקוד של הממשלה נפגם, אנחנו נקום ונצא. בסוף זה נראה, אגב, שראש הממשלה, מה שהכי מעסיק אותו בימים האלה בממשלה הזו, שהגדרתם אותה ממשלת חירום לאומית, ודווקא החוק
שמבטיח לו להיבחר בצורה קלה בפעם הבאה, וזה חוק גדעון סער, חוק לצמצום סמכויות הנשיא. ואני שואלת אותך, למה החוק הזה נחוץ? יש כל כך הרבה בעיות בכלכלה, כל כך הרבה בעיות בביטחון. זה מה שעכשיו נשאר, רק חוק גדעון סער? תראה, חוק גדעון סער הגיע במתכונת שונה לגמרי. היה בו חלק, כמו כל דבר בחיים, חלק הגיוני וחלק פחות, נקרא לזה במילים עדינות. אנחנו הסכמנו, מפלגת כולנו, אמרנו, אנחנו מוכנים על סעיף אחד שהוא באמת נראה לקונה, שלא תהיה בריכה ממחנה למחנה, מצד לצד, מי שאת בוחרת, את רוצה שגם ינהיג. את לא רוצה לבחור מישהו במספר 3 שלו, שבכלל לא מכירים אותו, יערוק למפלגה אחרת כדי או לגוש השני. על הרקע הזה, החלק הראשון הוא הגיוני. כל יתר הסעיפים לא הסכמנו, ואני שמח שזה עבר כך. אתה יודע, שאלה קודם מורן לגבי הקואליציה, ואמרת, זה עניין של הישרדות. ראש הממשלה לחוץ לדעתך, בגלל החקירות המשטרתיות שלו, והוא רוצה לשרוד עד סוף הקדנציה כדי שלא חלילה... אין קשר כרגע לחקירות ראש הממשלה. כרגע אנחנו נמצאים בממשלה... אז מי שורד? למה צריך לשרוד? כל הממשלה, היא צריכה לעבור עוד שבוע. בשבילים קרב מיום שני לרביעי זה קרב הישרדות. זה לא קרב אסטרטגי לשנים. כרגע הממשלה מתפקדת, כשהיא לא תתפקד, או המסגרת התקציבית תיפרץ, או חוקים מזויים יהיו, אנחנו... ראש הממשלה יכול לכהן גם כשר ביטחון? זה נכון? זה בריא מבחינתך? וגם כשר חוץ, וגם שר בריאות, ומה עוד? בוא, אני... אחד התפקידים האהובים עליי זה להיות דובר ראש הממשלה, אבל בוא, אני אקח את התפקיד עכשיו... לא, אתה גם, אתה יודע, נושא על כתפיך את תפקיד האחריות המיניסטריאלית. אוקיי, אז בוא, אז לקחתי בכיף. יש גם עימות מאוד סוער על זה, גם בקבינט וגם בממשלה, ונתניהו בנט, שני תפיסות שלנו. אז עכשיו אני אומר לכם, אתמול ראש הממשלה דיווח לנו, לא זוכר באיזה פורום זה היה, שהוא הולך למסור גם את תיק הקליטה בתוך מספר שבועות גם בתיק החוץ, ולהישאר עם תיק הביטחון. תיק הביטחון זה לא דבר חדש, יחזיק אותו בן גוריון, ויחזיק אותו לוי אשכול, ויחזיק אותו יצחק רבין, ויחזיק אותו אהוד ברק. זה לא דבר חדש שראש ממשלה מחזיק תיק הביטחון. כן, אבל המציאות הביטחונית והמדינית עכשיו, זה שתי זירות קשות, מורכבות מאוד, אולי יותר מאי פעם. ראש הממשלה הוא אחראי לביטחון ישראל, אחראי על, ואם הוא יחליט לעשות את זה, הוא יודע לקחת אחראי. פעם אמרת שכולנו תרוץ לבד בבחירות הקרובות, זה לא השתנה? לא, ממש לא. חד משמעית? חד משמעית. היו מגעים עם מר נתניהו לחבור לליכוד אולי? כי אני יודע עד כמה הוא הפעיל עליך לחצים בעבר, אני לא יודע מה קורה היום. עטילה, אני עזבתי את הליכוד, הקמתי מפלגה, ואני מתכוון לרוץ איתה עד הסוף. אנחנו כרגע נמצאים ברכבות ערים של סקרים ושל מחקרים. בסוף כולנו תרוץ לבד, כי אני חושב כולנו יש לה מקום במפה הפוליטית, בפסיפס כמפלגה חברתית כלכלית, ואנחנו שם. אגב, רציתי לשאול אותך, אפרופו נתניהו והחקירות שהזכרנו קודם, מי שהיה בעל השליטה בבזק, מכנה אותך ערבי. מה זה? זה אמירה גזענית? איך אתה מתייחס לזה? תראה, זה מחזיר אותנו לתחילת הרעיון. אני עשיתי הרבה רפורמות לטובת הציבור, שיש קבוצה דקה מאוד של אנשים שנפגעה ממנה. השתמשו נגדי בדברים הרבה יותר גרועים מערבי. לגבי ערבי אני כמובן לא רוצה, הוא לא ראוי להתייחסות. באמת, הנושא לא ראוי להתייחסות. לא מעניין. אבל בגדול, מי שעושה שינויים ועושה רפורמות ודואג לקטן, הגדול ידאג לפגוע בו, וזה מה שאני עובר כל השנים שלי בחיים הציבוריים. בגלל זה קראו לך ערבי? כדי כאילו להשפיל אותך? מן הסתם. כי אמרו שבגללנו לא התקיים מה שכל כך מה שזממו. איך אתה מתמודד בימים אלה עם האבדה הכבדה והכואבת מאוד של יואב גלנט מרשימת כולנו? זה פתיח. אין שום אבדה, יואב גלנט מכהן בכולנו, ונגיע לסוף הקדנציה. הוא כבר הכריז שהוא לא איתך בפעם הבאה. אני לא שמעתי לחרזה. אני לא שמעתי לחרזה כזאת, ותנוח דעתך, הכל יהיה בסדר. מורן, מה נעשה עם החיוך הזה? לא, זה דברים, טוב שאתה לי לחייך, אחרי הנושא כל כך מרגיז ומחאיב של יוקר המחיה. אנחנו רוצים להעביר אליך גם כמה שאלות מן הפייסבוק שלנו. כמובן, סיגל אמור שואלת, איך ייתכן שמעלים את שכר השרים וחברי הכנסת כאשר יש התייקרויות בכל המשק? זה נושא שבאמת ממש על השולחן שלנו כרגע. אני אשאף לא שהנושא הזה באמת, עד כמה שאני יכול בסמכויות שלי, לוותר על התוספת הזאת, כי באמת במצב הזה היום, גם של התייקרויות וגם שהרבה גופים לא יכולים לקבל את ההצמדה, אני באופן אישי אשאף לעצור את הדבר הזה. ניב שואל, לפני הבחירות הבטחת... ואם אני לא אצליח בגדול, הנה כבר מודיע שכם סקופ, על התוספת שלי אני מוותר.
הגולש ניב, קניג, אומר, הבטחת להוריד את מחיר הדיור, אבל איכשהו לאורך הזמן, בארבע שנים האחרונות, המחירים רק עלו. אנחנו מדברים כרגע על המדדים האחרונים. השנה האחרונה, כן. נו, ברור, אתה לא, כי זה לוקח תהליך, מה זה, זה בעבר עלה בעשרה, 11%, אחר כך זה 8%, 4%, עכשיו זה מינוס, וזה ימשיך, הכיוון הוא, אני די שבע רצון מעניין הזה, אפילו, אתה עדיין אומר לאנשים, אל תקנו בית. גד, אני לא אומר לאנשים כלום. לא, כאילו תמתין. עטילה, אני לא אומר לאנשים כלום. אני אומר לאנשים, הרבה, אני מטפל בעניין הזה, עשרות אלפי זוגות צעירים קיבלו דירות במחיר למשתכן, המחירים היום במגמה של ירידה ובמינוס, כשאני קיבלתי פלוס 10, גם בלמתי וגם הגעתי למינוס, הישג שאני חושב שכל שר אוצר היה מתחבד בו, ועובדה שניסו לעשות את זה, גם יאיר לפיד ניסה לפניי ולא הצליח, גם שטייניץ ניסה לפניי ולא הצליח, ואני לא זוכר אם הם היו לפניו. הם לא הצליחו, אני הצלחתי איפה שהם נכשלו, צריך להגיד את האמת. אתה גם חבר קבינט, ולקראת סיום אני רוצה לשאול אותך לגבי התחושה שלך, האם אנחנו הולכים לאימות ביהודה ושומרון בשטחים, האם אנחנו, האזהרות של ראש השב"כ והרמטכ"ל, שזה מתחמם, אנחנו שם? לצערי אנחנו שם, אבל צריכים להבין שההוראות וההנחיות מגיעות מחמאס. ההוראות מגיעות מחמאס, אבל גם אסור לנו להזניח את הנושא של יהודה ושומרון, וצריכים לטפל בו, ואני גם בזמנו אמרתי, כשנשאלתי בנושאים האלה, אי אפשר לשחרר את הרשות הפלסטינית מאחריות. ולכן, זה שאנחנו מעבירים כסף לחמאס, זה לא הדבר הנכון ולא הדבר האופטימלי. מן הסתם, כדי למנוע התלקחות, התקבלה ההחלטה הזאת, אבל צריכים להשיט את האחריות על הרשות. אנחנו יש לנו הסכמים עם הרשות, וצריך לעשות הכל כדי באמת לעבוד איתה. אבל רק חשוב לציין שבאמת בסבב הזה, או איך שנקרא לזה, בגל הזה, יש שיתוף פעולה מלא ביטחוני עם הרשות הפלסטינאית, כדי באמת גם לעצור את המבוקשים וגם למנוע פיגועים בהמשך, אבל אסור לשחרר אותם מאחריות. אנחנו עובדים מולם. אוקיי, שר האוצר, יושב ראש כולנו, משה כחלון, תודה שהגעת אלינו. תודה לכם. לאולפן.